מה קורה חברים, כאן עידן אין דה קלאש, והיום חברים אנחנו הולכים לדבר בקצרה על העדכון החדש שהולך לצאת ממש ב-13 לשלישי ביום שני בקלאש רויאל. חברים, אם אתם נכנסים עכשיו, ממש עכשיו למשחק, ואתם נכנסים פה בדף הבית לכפתור של הקטר לניוז רויאל, אתם תראו שיש הודעה חדשה פה למעלה, balance change coming. אם אתם תלחצו על זה, אתם תראו שמתקדמים ומתקרבים לנו עדכונים חדשים על 8,000 האלה שנמצאים פה. אם נרד למטה, יהיה לנו ממש פירוט, ומה שאנחנו הולכים לעשות בסרטון הזה בקצרה, לדבר על מה שכתוב פה, אני אסביר לכם מה כתוב פה, מה המשמעות של כל הדברים האלה, וממש בכמה דקות אתם תבינו מה מחזקים ומה מחלישים ביום שני. אז ביום שני, בערך בצהריים, הולכים לשנות כמה קלפים. דבר ראשון שהולכים לעשות זה לקחת את האקזקיושינר. הולכים להעלות לו את ההיט רדיוס. מה זה אומר? זה אומר שהמכות שלו יגיעו יותר רחוק. כשהוא יזרוק את הבומרנג, הבומרנג שלו ילך יותר קדימה ממה שהוא הלך קודם, שזה מאוד מאוד מגניב, זה גם טוב וגם רע. למה זה טוב? מכיוון שאם יהיו הרבה יותר יחידות, אז הוא יגיע גם לאלה שמאחורה. למה זה רע? כי כך יותר זמן לבומרנג שלו לחזור אליו ולהיזרק בפעם הנוספת. אז אני לא יודע כמה זה טוב, אבל זה די מגניב, זה די חיזוק, וזה בעצם השינוי שהולכים לעשות לאקזקיושנר. השינוי הבא הולכים לעשות ללוג. הולכים להוריד לו את הדמג' ב-4%, זאת אומרת שאם הדמג' שלו היה קודם 100, עכשיו הולך להיות 96, אני לא בדיוק יודע מה הדמג' של הלוג, אבל הולכים להחליש אותו ב-4%, ואת הריינג' של הלוג מורידים ל-11.1 מ-11.3. בשבילכם זה לא כזה פרקטי, כי אתם לא מבינים בריינג', אבל מה שאתם צריכים לדעת זה שכשאתם תזרקו לוג, הוא יגיע פחות רחוק מקודם. כלומר, ביום שני לאחר העדכון, כשתזרקו לוג, הוא לא יגיע רחוק כמו פעם, הוא יהיה טיפ-טיפה יותר קצר, אבל עדיין הריינג' שלו מאוד מאוד קבוע, וזה לא חילוש כל כך משמעותי, הדמג' הוא הדבר שיותר משמעותי פה. החיזוק הבא שהולכים לעשות זה לחצים. החצים הולכים להיזרק במהירות גדולה, פי 1.3, זאת אומרת שאם קודם הם נזרקו תוך 2 שניות, עכשיו זה יהיה זמן יותר קצר. זאת אומרת שהחצים יגיעו למקום שלהם הרבה יותר מהר. זה טוב נגד מיניונים וכולי, שאם אתם זורקים את זה ואתם דואגים לפספס וכולי, אז המהירות יותר גבוהה, וככה זה מקל על השימוש בחצים. זה חיזוק די מגניב, לא משמעותי בכלל חברים, זה לא מחזק את החצים ברמה של עכשיו וחייבים להשתמש בהם, אבל זה בהחלט עושה את זה יותר נוח לשחקנים הפחות טובים ומבינים במשחק להשתמש בחצים. החיזוק הבא שעושים זה לקלון. זה חיזוק מאוד מאוד מגניב והולכים לעשות פה משהו מאוד מאוד מיוחד. אם אתם זוכרים, בעבר, כשהשתמשתם בקלון נגד פרינס, לא נגד, סליחה, כשיש לכם פרינס או דארק פרינס, אז זה היה עוצר את הפרינס ואת הצ'ארג' שלו. זה היה מפצל את הפרינס ועוצר אותו מלעשות את הצ'ארג' הספרינט שלו ועושה ספרינט מחודש. אבל מיום שני, הקלון לא יעצור את הצ'ארג'. הוא ימשיך הפרינס את הצ'ארג' שלו, וגם הקלון של הפרינס יעשה את הצ'ארג'. זה אומר ששתיהם ימשיכו לרוץ קדימה גם אחרי הקלון, והוא לא יעצור. זה מאוד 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 מגניב, וחיזוק מאוד מגניב לקלון, כשיש לכם פרינס בדק. חברים, החיזוק הבא זה ללמברג'ק. הולכים להעלות את הזמן של הרייג' ביותר זמן, והולכים להעלות אותו ביותר מהירות. כלומר, הוא הולך להיות קצת יותר חזק, והולכים טיפ-טיפה לחזק את הרייג', לא משהו מאוד מאוד משמעותי, אבל זה באמת מאוד מאוד מגניב. את הבומב טאוור הולכים לשפר במהירות, זה אומר שהמהירות זריקה שלו של הפצצות הולכת להיות הרבה יותר מהירה. וזה די משמעותי ודי חשוב, מכיוון שזה הרבה יותר חזק. אם שמים ברברים וכולי, אז הפצצות של הבומב טאוור יירו הרבה יותר מהר, וזה אומר שהוא יעשה הרבה יותר דמג', הוא יזרוק פי 1.5 יותר מהיר. זאת אומרת שאם הוא יזרק פעם אחד, ושתיים, הפעם נזרוק 1, 2, 3, מאוד מאוד מהיר, מאוד מאוד חזק, זה כן בוסט טוב וזה כן יעזור במשחק נגד אליט ברברים, ברברים וכולי. הדבר הבא ששינו במשחק בעדכון ביום שני זה את האלקטרו וויזרד. עשו תיקון לבאג ישן שהיה במשחק הרבה זמן, שבו היו מצבים שהאלקטרו וויזרד עשה סטן תמידי לחיילים כמו בולר, ומעכשיו זה לא יהיה אפשרי. כל פעם שהוא עושה סטן, הבולר ימשיך להרביץ אחרי הסטן כמובן, ולא יהיה את הבאג הזה יותר. זה לא משהו משמעותי חבר'ה, זה לא קורה הרבה הבאג הזה, אבל עכשיו הוא לא יקרה בכלל. ועדכון נוסף ואחרון לעדכון המטורף שמגיע ביום שני, שזה בעצם הבלנס צ'יינג', זה הטורנדו. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל עד היום הטורנדו לא היה יכול להיות על בניינים, הוא היה יכול להיות רק מסביבם, אבל מהיום, מיום שני, תוכלו לשים את הטורנדו על מבנים, גם שלכם וגם של היריב. אני לא יודע כמה זה משמעותי, אבל זה די מגניב ודי שונה, כי כשאתם רוצים להגן או להתקיף בהתאם לטורנדו, זה יכול לעזור לכם. נגיד אקזקיושנר מתקרב לבניין, אז אתם יכולים לשים את הטורנדו על הבניין של היריב, והאקזקיושנר שלכם יפגע בבניין של היריב ובחיילים שלו, שזה די מגניב ועדכון די
חשוב לטורנדו. חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום, זה העדכון שמגיע ביום שני ממש בקצרה, לא משהו משמעותי. אני בטוח שכולכם שמעתם על השתיים על שתיים שמתקרב ממש בקרוב, כרגע אין הרבה פרטים עליו, כשיהיו כמובן שאני אעשה רק סרטון עליו, כרגע זה פרטים מאוד מוקדמים, אין הרבה דברים עליו, כשיהיו אתם תקבלו עדכון ממש פה בערוץ, אז אל תשכחו להירשם אם אתם רוצים לתת כל הפרטים על השתיים על שתיים שיגיע בקרוב. אני הייתי דן אינדקלש חברים, זה היה הבלנס צ'יין שמגיע ביום שני כמו שאמרנו, אל תשכחו לתת לייק לסרטון, ואנחנו נתראה בפעם הבאה, אז יאללה ביי.